אוקיי, המטרה תהיה לעבור על שומן דלקתי בדלקת בתוספתן. אז אחד הסימנים של דלקת בתוספתן זה שומן דלקתי סביבו. אפשר לראות את זה פה, אתם רואים את השומן ההיפר-אקואי באזור הזה, באזור הזה, פשוט בהיר יותר. ומה שמעניין הוא שיותר קל לראות בשלבים מוקדמים את ההיפר-אקואיות הזאת, את השינוי הדלקתי בשומן, דווקא באולטרסאונד ולא ב-CT. CT כאילו מאחר. תסתכלו פה. זה CT, הנה אפנדיקס, ואנחנו רואים סביבו שאין יותר מדי טשטוש שומן ב-CT. שונה מזה באולטרסאונד, אנחנו רואים גם סביב פה, וגם סביב פה היפר-אקואיות בשומן בצורה יותר ברורה מ-CT. כלומר, אולטרסאונד יכול בשלבים יותר מוקדמים לתפוס, ויותר סנסיטיבי מ-CT בשלבים מוקדמים לתפוס את השומן. פה מדובר על מישהו in a patient עם כאבים בבטן ימנית תחתונה מזה 18 שעות. אוקיי. אחרי זה אנחנו רואים התעבות של השומן כניסיון של כניסיון של המרכיבים בבטן של האומנטום לחסום פרפורציה שהולכת לקרות. יש התעבות, שימו לב איך זה דוחק ממש את השוליים של הבטן בחלק הזה. פה אנחנו גם רואים שומן היפר-אקואי כשיש קצת לחץ וזה סוגר ואנחנו צריכים לסגור לולה, אבל שימו לב שאת השומן הדלקתי קשה לגרום לו לעבור קומפרשן. אוקיי, מה אנחנו רואים פה? את המזנטריום ואת האיליום, שגם האיליום שימו לב שהוא גם נהיה יותר רחב, היפר-אקואי, וגם השומן היפר-אקואי, ששוב הם מנסים לחסום את האפנדיקס, שימו לב את כל מה שיש סביבו שמנסה לחסום את הפרפורציה שהולכת לקרות באפנדיקס, שימו לב את הדחיקה פה בקיר הבטן, מנסים לחסום את האפנדיקס כשהוא יעבור פרפורציה. טוב, זה היה כמה מילים על השומן הדלקתי באפנדציטיס, באולטרסאונד בעיקר, בהדמיה. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהרצפות של לכתוב, אוקיי, נעדו ג'י אסיסטנט, זה הכל.